לא, כי אם אתה באמת מבין ש, שהרצון שלך לא בשליטתך, אז אף אחד הרצון שלו בשליטתו. אז אתה לא יכול להאשים את היטלר. אתה לא יכול לתת קרדיט למישהו שמציל אנשים, כי זה לא בשביל, זה רובוטים, מה ההבדל? אני זה לא בערך, אני הלכתי לכיוון אחר, אני מתחנת. לא, אז אני הולך לכיוון הזה, שתבין. עד כאן אני מסכים לחלוטין. עד כאן אנחנו מסכימים. אז קודם כל, ההבנה הראשונה, שבאדם חוקר את הנושא למה אני לא רוצה לסבול, שזה כאילו נראה obvious כזה, לא, זה לא ברור מאליו. הוא שלב ראשון מגיע להבנה שיש משהו ששולט לו ברצון. שהמשהו הזה זה לא הוא, מי שיסתכל מספיק לתוכו פנימה למה אני רוצה את זה לזה זה, בסוף מגיע משהו משולט לו ברצון. אפשר לקרוא לזה אלוהים, אפשר לקרוא לזה המציאות, העולם, היקום, כל אחד שרצה יקרא לזה, זה לא משנה, בסדר? מה אחר כך בעצם אתה מבין? אתה מבין שבעצם אתה לא שונה מהכיסא מצד האמת. מצד האמת אתה לא שונה מהכיסא, יש כיסא, יש אתה, יש מישהו שמחליט שזה יהיה פה, ויש מישהו שמחליט שאתה תהיה שם, יש מישהו ש... כאילו משהו שמחליט, לא מישהו, בסדר? זה לא משהו שגורם לקיר לעמוד ולי לדבר. אין הבדל, כאילו, אין, מצד אמת אין הבדל. זה, מה, זה אטומים, זה אטומים, וזה אטומים שפה, וזה אטומים שפה, זה עושה צלילים, זה לא עושה צלילים. זהו, זה לא, אין הבדל. אז זה דבר ראשון, התפיסה של האדם את עצמו משתנה. הוא מבין שהוא, זה לא יותר מאשר גרגיר אבק, או שיקרא לעצמו הרבה גרגיר אבק, זה לא משנה. הוא מבין שהרצון שלו זה לא שלו, כשאתה אומר, אני רוצה, אני עשיתי. מה אתה רוצה, אתה עשית? זה כמו שרובוט ינסה לקחת קרדיט על משהו שהוא עשה. או להאשים את עצמו על משהו שהוא עשה. קודם כל זה גם משנה את כל חוויית המציאות. זה עדיין לא פתר לו את הבעיה של הסבל, בסדר? אבל קודם כל זה כבר שינה את כל חוויית המציאות. אתה כבר מבין שאתה לא מי שחשבת שאתה. אתה חשבת שאתה ואתה, אתה לא, לא, אתה לא שונה מרובוט. נגיד עכשיו ניקח רובוט, הרובוט יסתובב. אנחנו רואים מי מפעיל את הרובוט, אז אנחנו אומרים הוא רובוט. אבל זה שאנחנו לא רואים מי מפעיל את הרובוט, זה לא משהו לרובוט. נכון? זה שאנחנו לא רואים מי מפעיל אותו, זה לא אומר שהוא לא רובוט. גם הרובוט לא רואים מי מפעיל אותו. יכול להיות שמי שמפעיל אותו נמצא, מי שמוזיז את הזה, זה מישהו פה שמוזיז את הלוויין, שמוזיז אותו שם. אבל הוא עדיין שם, והוא שם ולא רואים, אבל זה עדיין רובוט. ובעוד 100 שנה יהיו רובוטים שיראו ככה, יבואו לארצה ולא תוכל להבדיל. כאילו צריך לחתוך אותו, לבדוק ממה זה עשוי. ועוד כמה שנים יעשו, כאילו אין, בסוף לא יהיה הבדל. זה כבר יש היום את הדברים האלה. בסוף לא יהיה הבדל. בכל מקרה, אז קודם כל התודעה של האדם משתנה לגבי הרצון שלו, שהוא מבין שהרצון שלו זה לא שלו. כשהוא אומר, אני רוצה, אז זה לא אני רוצה, זה כאילו מישהו רוצה דרכי. בסדר? שלב א', זה קודם כל משחרר אותך מזדהות עם הרצון. הרצון הוא לא שלך, זה אלוהים רוצה דרכי, בסדר? השלב הבא, כשאני אומר את השלבים האלה, זה גם שלבים שאפשר להבין אותם בהיגיון, גם אני אומר לכם את זה פשוט מניסיון אישי, כאילו מה, אני עברתי, איך הגעתי לסיפור? עד התחנה הסופית. כאילו יש רצף תהליך שאתה מתבונן עובר משלב לשלב. מה שקורה לך בשלב הבא של התודעה, זה קודם כל תמיד שהרצון הוא לא שלך, ואם מישהו לא מבין משהו, כמובן לשאול. שלב ראשון, הרצון הוא לא שלך, אחר כך אתה מגיע להבנה שגם התודעה שלך היא לא שלך. כי בהתחלה אתה אומר, יש אני, ויש רצונות שעושים דרכי, דרכי, כל הדרכי הזה, כאילו המציאות דרכך, כל הדרכי. אחר כך שאתה טיפה מתפתח, אתה אומר, רגע, מה זה דרכי? אבל מה זה אני בכלל? אני זה גם כן, יש משהו שעושה אותי, כאילו, יש משהו שמהווה אותי, מה שנקרא. מה אני בא לומר? כמו שבן אדם לא יכול להתחייב על כך שמחר, לא יודע, ירד גשם או לא, אתה גם לא יכול להתחייב שמחר אתה תהיה קיים. כאילו, בן אדם מתכנן תוכניות ותוכניות ותוכניות, אבל הוא לא יכול להיות בטוח שמחר הוא יהיה קיים. לא שמחר המציאות יהיה ככה או אחרת. אפילו הקיום העצמי, שבן אדם אומר, אני. במובן שהוא לא יתהווה. שמחר יכול להיות שלא יהיה אני. יכול להיות דרך אגב שהגוף שלך ימשיך להסתובב, אבל לא יהיה אני יותר. וזה ימשיך לדבר, וידברו איתך, וזה, אבל את לא תהיי פה יותר. אף אחד לא ידע. הוא מאמין, לכן אני אומר, אני כן אתהווה, אבל לא בגוף. לא, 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 אני אומר כעיקרון, תבידי, מה זה, מי את? את זה בעצם הישות שאומרת אני, נכון? שזוכרת מה היה לה, שחובה. מאוד יכול להיות, האם יש לך תעודת ביטוח שבעוד דקה תהיה קיימת? קיימת, לא כשהגוף, לא שתהיה חיה. קיימת, כן. איך את יודעת שתהיה קיימת? את לא יודעת שתהיה קיימת, אולי בעוד רגע, מה? הנושא פשוט, האם את בוחרת לקיימת? האם היא יכולה לבטוחה שהיא תהיה מודעת לעצמה? לא, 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 שהיא תהיה מודעת לקיום של עצמה. היא עכשיו מודעת לכך שהיא קיימת, נכון? את מודעת לכך שאת קיימת. האם את יכולה להתחייב שבעוד דקה תהיה מודעת לזה שאת קיימת? אולי בעוד דקה תהיה לך תודעה כמו של קיר. אז זה נקרא שאת לא קיימת.
את כאן גמרת אני ואני רוצה ואני זה, אה? ואולי פתאום המנגנון שמפעיל את האני שלך יפסיק, יהיה קצר, אין יותר אני. הדבר רצינו, נגיד את הדתיים לדוגמה בונים על הגן עדן, בסדר? אבל מי מתחייב לך שתהיה קיים שם בכלל? אף אחד לא מתחייב לך שיהיה עולם. כאילו, אני מדבר על הקיום העצמי של התודעה. מישהו פה לא הבין אותי? כולם הבינו הכל כבר? זה הדתיים בונים על הגן עדן. לא, לא, אני אומר, לא, לא, לאו דווקא. הדתיים, יש גן עדן, הדתיים לא בונים על הגן עדן. יש דברים שהם מתגבים אותם על גן עדן. לא, אני לא מתווכח עם הגן עדן. הדתיים, מה שהם, הדתיים, המטרה שלהם זה לקיים את רצונו של הקדוש ברוך הוא. רצונו של הקדוש ברוך הוא זה לעבוד לו דירה בתחתונים. איך אנחנו מאפיינו דירה בתחתונים? על ידי קיום מצוותיו של הקדוש ברוך הוא, ככה אנחנו מאפיינו, ככה אנחנו בעצם מאירים, מושכים מהאור של הקדוש ברוך הוא לעולם הזה. ככה אנחנו מפיצים סוף לעולם הזה. אני אזרום איתך בנושא הזה כדי לא להיכנס אליו. ברור, ברור, לא, אבל אני אגיד לך משהו. רבי נחמן אמר, אני מסכים איתך על הכל, בסדר? אני אמרתי משהו אחר. רבי נחמן אמר, ולא תבוא עליו השמש. מה זאת אומרת? שלא יעשה את המצוות בגין ביד שמשו. זאת אומרת, אל תעשה את המצוות כדי לקבל שכר בעולם הבא. בדיוק. שנייה, רגע. שנייה. ביומו תיתן שכרו. מה הכוונה ביומו תיתן שכרו? רבי נחמן אמר שבן אדם עושה מצוות, שיעשה אותם במצב שכרגע הוא יקבל שכר, שהשכר שכר מצווה מצווה, שכרגע יהיה לך שכר. מה אני בא לומר? כשבן אדם עושה מצווה בשביל העולם הבא, אף אחד לא מתחייב לו שאלוהים החליט באמת שהוא בכלל יגיע לעולם הבא. זה הקונספט, אוקיי? וזה לא דווקא בן אדם דתי. גם בן אדם שאומר, אני אעבוד ומחר יהיה מאושר, זה גם מקרה שהוא בונה על העולם הבא. העולם הבא זה לא דווקא אחרי המוות. בן אדם שאומר, אם אני אקנה את הדירה, אני אהיה לי מאושר, זה גם מקרה שהוא בונה על העולם הבא. הוא אומר, אני אתאמץ פה, ובעולם הבא, מחר יהיה לי, אחרי שאני אקבל את המשכורת, שאני אתחתן, שאני אתגרש, שיהיה לי יותר טוב. זה גם מקרה העולם הבא. והרעיון הוא שאף אחד לא יכול להתחייב על העולם הבא. מה הכוונה? אתה לא בטוח אתה לא בטוח בכלל שיהיה מחר. כולה פתאום אלוהים החליט, אין עולם. ככה בא לו. בסדר? אף אחד לא, מי יכול להתחייב שיהיה עולם? כמו שהיה מפץ גדול, בשני יכול לא להיות מפץ, יכול לא להיות עולם. הלוגיקה בסופו של דבר זה שאף, הפואנטה פה מה שאני בא להגיד, תשמע, כן. אבל השאלה פה למה, אתה מתקשר? אם אתה מתקשר לרבותינו, זיכרונם לברכה, ואתה לומד דברים שלהם, אתה לומד דברים של האדמו"ר הזקן, אתה מבין מה זה העולם הבא, אתה מבין שהעולם הבא, זה לא משנה. העולם הבא זה אנשים יושבים ונהנים מההשגות, מהשגות אלוקיות, זה העולם הבא, זה גן עדן. מסכים איתך. יושבים ונהנים זה עם השכינה, מה זה נהנים זה עם השכינה? נהנים שם מההשגות אלוקיות, זה העולם הבא. ומה אני בסך הכל אמרתי? שבן אדם צריך להגיע למצב שאת כל מה שיש בעולם הבא שהוא יוכל לחוות גם פה כרגע. זה כל מה שאמרתי, לא התווכחתי עם זה. מה שאתה רוצה יש בעולם הבא, קח את הכל, תסתיק. עד גבול מסוים. אה? לא, כמה שאפשר, אוקיי? בכל מקרה, אני כרגע מדבר על היבט אחר. ההיבט הוא שהתודעה של האדם היא ביטוי של משהו אחר. שבן אדם אומר אני, זה בעצם ביטוי של, זה כמו נגיד שהיד הזאת, היא לא ישות עצמאית, היא חלק ממשהו אחר. כשאתה אומר, אני, הנשמה שלך, היא חלק אלוה ממעל. מה זאת אומרת חלק אלוה ממעל? שאלוהים יכול להווה אותה, ויכול לא להווה אותה. אוקיי, זה נקרא אפשרי המציאות ומחויב המציאות. רבי נחמן אומר, כל זמן שבן אדם לא חזר בתשובה שלמה, איך נסביר מה זה אומר לחזור בתשובה שלמה? כמה שבן אדם לא חזר בתשובה שלמה, הוא אומר, אין לו הוויה כלל. מה זאת אומרת אין לו הוויה כלל? הכוונה היא שהוא עוד לא קיים בכלל. רבי נחמן אומר, כל מה שבן אדם לא חזר בתשובה שלמה, אין לו הוויה כלל. הוא אפילו עוד לא קיים. מה אתה מגדיר בתור שלמה? כן, כן. רגע, תכף רבי נחמן הסביר מה זה. תכף, שנייה. ורבי נחמן אמר שכשבן אדם חוזר בתשובה הוא בעצם מתהווה, כי יש שני דברים. יש דבר שנקרא מחויב המציאות ואפשרי המציאות, אוקיי? כל דבר שקיים הוא אפשרי המציאות. כל דבר שקיים, מה זאת אומרת אפשרי המציאות? הוא יכול להיות קיים, הוא יכול לא להיות קיים. כל הדברים בעולם הם אפשריים. אתה יכול להיות קיים, אתה יכול לא להיות קיים, יכול להיות עולם, יכול לא להיות עולם, וכו' וכו'. חוץ מדבר אחד ששמו בישראל מחויב המציאות, שזה אלוהים, הבורא, העולם, המציאות, הקוסמוס, איך הוא נקרא, אוקיי? כאילו דבר אחד חייב להיות קיים בסוף, איך שלא נסובב את העניין. זה כמו שאלוהים כביכול חושב אותנו. עכשיו, אם אני מתבונן בלמה הזה, הוא בסוף מגיע להבנה שכאילו יש משהו שחושב אותך וחושב את הרצון שלך וחושב את הכל. בסדר? ובעצם אין לך הוויה. מה זאת אומרת אין לך הוויה? אתה לא קיים בזכות עצמך, אתה רק ביטוי של משהו אחר. זה כמו נגיד ש... את נגיד, לדוגמה, מישהו נגיד הולך
חולם חלום, ובתוך החלום מישהו בא ואמר לו, אתה יודע, אתה לא באמת קיים, אתה רק בתוך חלום. עכשיו, מי שולט בך? ההוא שחולם את החלום. אם הוא מתעורר, אתה לא קיים. זה הכוונה שאמרתי, שבן אדם לא יכול לבטח את הקיום שלו. בן אדם, כי אם אלוהים יפסיק לחשוב אותך, לחשוב אותך אתה לא תהיה קיים, אתה בתוך המחשבה שלו, הוא חושב אותך. הוא כרגע חושב שיהיה פה קיר, הוא כרגע חושב שאתה תבין אותי. הוא כרגע חושב שאתה תדע... חיה אותך. זה אותו דבר, אם הוא לא יחיה אותך אתה לא תהיה קיים, זה אותו דבר, לא משנה. זה אותו דבר. אה? מחיה, הוא חושב. כן, זה אותו דבר, חושב, חולם, מהווה, מחיה אותו דבר. כל הרעיון הוא שקיומך לא תלוי בעצמך, יש משהו שמחיה אותך, שאני אומר אני, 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 אני. מה שנקרא עצמי גבוה. אה? מה שנקרא עצמי גבוה. גבוה? כן, רגע, שנייה, לא. עכשיו, שנייה. עכשיו, מה אחר כך קורה? אז קודם כל מה עשינו? אמרנו, בן אדם כואב לראש, למה כואב לי, למה רע לי? כי אני לא רוצה שיחב לי הראש. למה אני לא רוצה שיחב לי הראש? כי יש לי רצון כזה. למה יש לי רצון? מישהו מכניס לי את הרצון. אחר כך הוא מגיע להבנה שלא רק הרצון לא שלו, אלא שגם התודעה שהוא אומר אני ואני ואני ואני, אני לא שונה משולחן, כמו שיש שולחן. אני מדבר בעצם, כמו שיש שולחן, יש אני. כי אנשים כאילו עושים הפרדה בין דברים שונים, אבל מצד הפרספקטיבה של, של אלוהים לצורך העניין, שהוא אומר שולחן, אליעד, דיבור, מצלמה, זה אחד. כי יש דבר אחד שמהווה את הכל, אוקיי? מה שקורה בשלב הבא, אז קודם כל זה כבר עשה לבן אדם ניתוק חלקי עם, עם הרצונות שלו, אוקיי? קודם כל זה כבר בודד אותך מהרצונות. מה שקורה בשלב הבא בעצם, זה שאם אתה נמצא בתודעה הזאת מספיק זמן, אתה מגיע להבנה שמי אתה באמת, אתה באמת זה בכלל אלוהים. מה הכוונה? זה כמו נניח לדוגמה של היד הזאת, יש תודעה עצמית, נגיד שיש לה תודעה עצמית. והיא עושה פעולות. ואז פתאום היא חושבת לצער, רגע, מי אני? מה אני? למה אני עושה את הפעולות האלה? מה מפעיל אותי? ואז היא מבינה שהיא בכלל חלק ממשהו אחר. ואז היא בשלב מסוים, כשהיא תגיד אני, היא תתכוון לאליעד. ואז גם אליעד בשלב מסוים שהוא אומר אני, הוא מתכוון למציאות. אוקיי, להוויה הכללית. זה כמו ישות בתוך חלום. שבן אדם נמצא בתוך חלום, ושהוא אומר אני, אז הוא מתכוון אני ואתה וזה וזה וזה. אבל אם הוא היה יודע שהוא בתוך חלום, שהוא היה אומר אני, למי הוא באמת אמור להתכוון? לישות שחולמת את החלום, למי שחולם את החלום. שזה בכלל משנה את כל תפיסת המציאות שלך. עכשיו, כאשר אתה קולט שמי שאתה באמת זה בכלל ההוויה הראשונה, הכוח הראשון שמניע את הכל, אז זה כבר עכשיו יש פה משהו חדש. זה נקרא שאתה באמת קיים. כי עכשיו אתה באמת קיים. כי עכשיו אתה באמת אלוהים, כאילו עכשיו אתה באמת מתחבר לזה. ואז כל מה שקורה בעולם זה ביטוי של הרצון שלך. אם עלה נופל מהעץ, הוא נופל כי אתה רוצה שהוא ייפול. כי כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לאלוהים, יש גם אלוהים, ושהוא כרגע עושה את אליעד, ושהוא עושה את הקיר, ושהוא עושה... אוקיי? יש כמה אני. עכשיו, יש אני אחד הראשון, ויש גם שאני הזה גם עושה את הגוף ואת הצמצום ותוכלי וכולי. ואז אתה בעצם מגיע להבנה, אם אתה באמת מבין את זה, כי החוויה היא תוצאה של הבנה. אם לבן אדם אחר כואב הראש, זה לא מפריע לך כמו שזה מפריע לך שלך כואב הראש. למה? כי את אומרת, זה אני, זה לא אני. אבל אם אתה מבין באמת שאתה זה בכלל השורש, אז אתה חווה את הכאב ראש של עצמך, שזה בכלל אתה רוצה שיחב הראש. אתה עכשיו רוצה להיות קיים, ואתה רוצה שיהיה כאב ראש, ואתה רוצה שאליעד יסבול מזה, וכו' וכו'. כל מה שבאתי להגיד שזה כאילו מתהפך, כי איך מתחיל הרע? הרע מתחיל שיש התנגדות רצון. מה זה נקרא התנגדות רצון? שיש מציאות שהיא לא תלויה בך, שאין לך עליה בחירה. יש רצון שאתה אומר הוא שלי, אני לא רוצה אותו, ואז יש התנגשות ואז אתה בבלגן. אבל אם אתה חוזר לנקודת ההתחלה, מה שנקרא לפני הבריאה, אתה כאילו מתחבר לשורש, מה שנקרא עשה רצונך כרצונו, בטל רצונך מפני רצונו, שאז אתה כאילו מזדהה עם הכוח הראשון שמניע את הכל, אז ממילא, כל מה שקורה זה ביטוי של רצונך. מה שרבי נחמן באותו הקשר אמר שם, בהקשר של ולא תבוא עליו השמש, אל תעשה את המצוות בשביל העולם הבא. ביומו תיתן שכרות, תנסה לעשות את המצוות בשמחה כזאת, שתהנה מעצם קיום המצווה. ורבי נחמן שם הסביר, זה נכון.
רבי נחמן שם הסביר שנייה, ורבי נחמן שם הסביר מה זה דרגת השמחה, איזה שמחה צריך להגיע, לדבר שנקרא... שמחות צדיקים באשר. אבל שנייה, רבי נחמן אמר, איזה דרגת שמחה? רבי נחמן אמר, ישמח ישראל בעושיו. מה זה נקרא ישמח ישראל?